של המתנה? כמה הרבה זמן? מישהו פה יודע כמה זמן? צריך בשביל להכין מצה? 80 שנה? 80 ימים? מצה לוקח להכין 18 דקות. 18 דקות זה עוד קצת זמן. כי לחם לוקח לו הרבה הרבה יותר זמן. ולכן הלחם כשהוא יוצא, הוא יוצא שמן, זה הרבה. אוקיי, אנחנו רוצים להיכנס. אנחנו עולים על המדרגות, אנחנו נלך חדר חדר, אני אסביר הכל. בואו. יותר מדי קרוב לאש או יותר מדי זמן, החום שיוצא מה...
התנור הוא חום גבוה מאוד בשביל להספיק לעשות את זה כמה שיותר מהר. לכן הבן אדם הזה שהוא כבר חצי שנה עומד פה, מה שהוא עושה זה רק מכניס ומוציא מצות, הוא מקבל חיסונים, הוא מקבל חיסונים מיוחדים ששוחה זה חלילה לא ייפגע מהחום הזה. משם מרשת הברזל הזאת מגיעים אנשים והם לוקחים את המצה, בודקים שבבצק לא נהיו כפלים, ואז אם ידי סומן זה לא יחמיץ, בודקים את זה ככה, אחד, שתיים, ומעבירים את זה הלאה לתוך ארגז, קופסה כזאת יפה, שמכניסים לבפנים שלוש מצות.
הטעימה.